ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, מדברים נדל"ן בישראל היום. בכל פעם נדבר עם ראשי הענף, האנשים המעניינים, בנושאים החמים, בתחומי הבנייה, התשתיות, השיווק, הדיור, העיצוב, האדריכלות, המשפט ועוד. תהיו איתנו ותהנו. השבוע נמצא איתנו חיים קרדי, מנכ"ל חברת ברשקובסקי. מה שלומך? אלן עופר, מה שלומך אתה? בסדר גמור. חיים, באמת מדובר על אחת החברות הוותיקות, משפחתיות, שבנו את הארץ. ספר גם על החברה וגם קצת עליך. חברת ברשקובסקי, חברה ציבורית, מונפקת בבורסה בתל אביב מאז שנת 2006. עם זאת, היא עסק משפחתי מזה כ3 דורות. הסבא של המייסד התחיל לסחור בקרקעות בתחילת המאה ה-19. מאז המשפחה עוסקת בתחומי נדלן ובנייה וחקלאות לאורך כל השנים הללו. למעשה יצא לכותרות בתחילת שנות ה-2000. תחום ההתמקצעות שלנו הוא בבנייה למגורים, במרכז הארץ, באזורי הביקוש. יש לנו שלוחות שהתחילו בעשור האחרון, שפיתחנו את החברה לתחומים נוספים. יש לנו חטיבה אמריקאית שמתעסקת בדיור להשכרה בארצות הברית. יש לנו חטיבה להתחדשות עירונית בארץ, שיש לה פרויקט אחד פעיל ועוד מספר פרויקטים בהתהוות בשלבים כאלה ואחרים. יש לנו את התחום של המשרדים, יש לנו בניין משרדים שנבנה עכשיו במתחם האלף, ובניין נוסף שאנחנו מתעדים להתחיל בתחילת שנה הבאה בהרצליה פיתוח. ויש לנו דירה להזכיר, שזה דירה להשכרה בישראל, זו חטיבה שהתחילה למעשה שנה שעברה, ויש ברשותה 2 מגרשים שנרכשו במכרזים של דירה להשכיר, אחד ברמלה ואחד בלוד, ביחד כמעט 550 יחידות דיור, ויש לנו מתחם שזכינו בו בראשון לציון, במתחם האלף, שם אנחנו מקדמים תכנון של פרויקט אחד הגדולים בארץ, אם לא הגדול שבהם לדירות להשכרה. אנחנו מקווים שם להגיע לכ-1,200 יחידות דיור להשכרה, משולב עם בית מלון ומסחר, משהו שלא נראה עדיין בארץ, וכוונתנו לעשות שם משהו יוצא דופן ומוביל בתחום. מדברים על הובלה בתחום, ובאמת היצירתיות היא דבר מרכזי, כי אתה יודע, גם אבות אבותינו בנו, ובנו בעצם בצורה שהיא די קונבנציונלית, וישראל, מעבר למגדלים, לא כל כך הוציא את עצמה בקופסה מבחינת בנייה בפועל. עדיין בונים כמו פעם בבנייה קונבנציונלית. אבל כשאתה מסתכל באמת על תחום הבנייה ועל העתיד של הבנייה, אז אין ספק שיש פה רצון שהמגורים זה משהו אחר, הוא השתנה לגמרי בעשור האחרון, נכון? בוא נאמר ככה. יש רצון לכל אחד מאיתנו להטביע את חותמו בספר ההיסטוריה. ואנחנו מאוד רוצים, כולנו, וזה עולה אצלנו בשיחות שבת, שאנחנו יושבים כל המשפחה, ובסוף השיחה איכשהו תמיד מתגלגלת לעבודה, ואנחנו מסתכלים על בניינים שנבנו, נגיד בברצלונה, או באחת מהבירות האירופאיות. אתה אומר, למה אי אפשר לעשות כזה היום? ובסופו של דבר זה מתגלגל לשורת העלויות שבאת, והיום בישראל אנחנו בונים בשיטה מתועסת, שיטה שמקצרת את לוחות הזמנים. לצערי, אנחנו לא יכולים לבנות כמו בסין 24/7, למרות שזה היה מוזיל לכולם, אבל עדיין זה לא משהו ישים. היום אנחנו עובדים, אם זה בשכונות חדשות, אז במשמרת אחת או משמרת ורבע, ואפשר לעבוד עד 7-8 בערב, ואם זה בתוך השכונות, אז אנחנו נאלצים להתחיל לא לפני 7 בבוקר, לא לסיים אחרי שעה 5 אחר הצהריים או 5:30, ואפילו בין 2-4 בחלק מהרשויות מאלצים אותנו לעבוד ללא כלים מרעישים. הדבר הזה מאריך את משך הבנייה, ולכן אנחנו נאלצים למצוא פתרונות יצירתיים כדי בכל זאת להמשיך בתנופת הבנייה. עם זאת, בפרויקטים שהם פרויקטים מאוד יוקרתיים, כמו שאתה רואה פרויקטים בתל אביב או פרויקטים על הים, אתה בהחלט רואה שהיות והקרקע שם היא יקרה ומחיר המחירה יקר בהתאם, עדיין ליזם יש חופש תכנוני לייצר מוצר שהוא קצת יותר מעניין, או אם ניקח את הבניין דווקא בתחום המשרדים, אמנם נגיד הבניין של עזריאלי המסתובב, זה דבר שאתה רואה שיש לנו את היכולת, יש לנו את הידע, יש לנו את הניסיון לעשות את זה, אבל זה צריך להיות במקומות שהם תואמים מבחינת עלויות, שלא יפגעו ברווח הקבלני של היזם. יש
כשישבתי לפני כמה שנים עם אלפרד אקירוב, והוא אמר, אני מחפש מונומנט, מה מעניין אותי לבנות, מעניין אותי מונומנט. גם אתם רוצים לבנות מונומנט היסטורי? הייתי רוצה לענות לך שכן, אבל התשובה היא לא באמת. כי בסופו של דבר אנחנו פה בשביל לבנות מוצרים לאנשים שיגור בהם, אנשים שיהנו. הכיף הכי גדול שלי זה לראות קרקע, להגיד אני הולך עליה, לאתר אותה, לרכוש אותה, לבנות, לתכנן ולבנות, ובסופו של דבר לפגוש את משתמשי הקצה ולראות משפחות. החברה שלנו בונה בעיקר בפריפריה מסביב לתל אביב. אנחנו בונים בראשון לציון, ברחובות, בנס ציונה, ברמלה, במודיעין, בשואם, במקומות כאלה שהקהל מחפש דירות מגורים. ואני חושב שבסופו של דבר, כאשר משתמש הקצה מקבל את המוצר ונהנה ממנו וכיף לו, זה הכיף הכי גדול שלי. אם אני סתם אתן את ראש העין לדוגמה, בנינו שם פרויקט לפני מספר שנים. הפרויקט יושב על צלע הר שפונה לשמורת טבע. ומבחינתי, אם אני בא לשם ועושה סיבוב כעבור שנתיים, ואני מגלה את אותם אנשים שרכשו ממני, ואומרים לי, תשמע, תודה רבה, איזה יופי, איזה כיף, זה האושר הכי גדול בשבילי, מעבר למונומנט. אז אני אלשין משהו שבאמת, אין לי שום סיבה להגיד את זה, אם זה לא באמת היה כך. אז אני יודע שגם אתם התמודדתם על פרויקטים ממשלתיים מסובסדים, כמו מחיר למשתכן או אחרים. ואני יודע שבעצם דיירים אמרו לי שאין הרבה הבדל בין המחיר למשתכן אצלכם לבין מחיר שוק חופשי. מה, אתם פריירים? אנחנו לא פריירים, אבל אחד היתרונות הגדולים שלנו כחברה זה שאנחנו גם היזם וגם הקבלן המבצע. אנחנו עושים הכל אין-אוס, ובסופו של דבר אני יודע שלגייס לקוח חדש לחברה, זה משימה מאוד מורכבת. כי הוא לא, זה לא חישה, הוא לא קונה עכשיו ג'ינס, הוא קונה דירה, בדרך כלל זה מיליון, שניים, שלוש מיליון, ארבע מיליון שקל, זה החישה הכי מהותית שהוא עושה בחיים. וכשהוא רוכש, הוא צריך ביטחון. ואם הוא מכיר מישהו שקנה אצלי דירה במחיר למשתכן, ואותו אדם שקנה אצלי במחיר למשתכן, רק שופע מחמאות ומרוצה, ואז הוא מספר לחבר שלו, ונוצר שם ומוניטין, וזה למעשה מה שעשינו ב-20 שנה האחרונות. בנינו וחיזקנו את המוניטין שלנו בכל רחבי הארץ, ככה שכשאני בא למקום חדש, הקונה הסביר יודע שאם הוא בא וקונה מפרשקובסקי, הוא קונה איכות, הוא קונה אמינות, הוא קונה מוצר איכותי, הוא קונה מפרט טוב, והוא לא קונה רק מחיר. קבוצות הרכישה מכרו סיפור, מכרו רווח, אבל בסופו של דבר, אם האדם קיבל את הדירה או לא חלילה, בחלק מהמקרים לא קיבל אותה כלל, או קיבל אותה באיכות ירודה, החיסכון הכספי הוא בטל ב-60 כדי לתקן את הליקויים, עולה המון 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 כסף. לעומת זאת, בניין שנבנה בצורה איכותית לאורך זמן ושומר על עצמו, או לחלופין אם יש חס וחלילה ליקוי, כי גם אצלנו יש ליקויים. אבל כאשר יש ליקוי, הקבלן מתקן במהירות הנדרשת, בצורה טובה, בצורה איכותית, זה אומר הכל. ואתה יכול לראות בניינים שלנו שלצערי יש ליקויים, כמו שאמרתי, אבל אתה רואה שכאשר אנחנו באים לתקן, הדיירים מבינים שזה לא מובן מאליו, והם ערים מה אנחנו עושים ומה עושים אחרים, ולכן בסופו של דבר הקהל מוכן ומבין שצריך לשלם על זה, מה שנקרא. אתה יודע, כולם אומרים קורונה, החזר, בוא המחזר משכנתאות, אנשים מיתון, המחירים ירדו. אבל אני מסתכל על מדינת ישראל שבאה ואומרת, אני רוצה לעודד בפריפריה, אבל איך היא עושה את זה? היא אומרת שבעצם באזור המרכז, שזה בעצם מה שמוביל את מחירי הדירות ואת יוקר הדירות, מה שעשה בעבר השר האוצר כחלון, ובעצם בגליל ים או מקומות אחרים מעין אלו, אתם גם בונים בגליל ים כמובן, בעצם נתן סוג של סבסוד שלדעתי הוא קצת נפשע, כשאם בן אדם באזור המרכז יקבל מיליון שקל ובדימונה 200,000, יש בזה איזשהו טעם לפגם. אבל עדיין החליטה המדינה עכשיו להחזיר את המחירים של מחירי הקרקעות באזור המרכז למרבה במחיר. כלומר, מי שיציע את המחיר הגבוה ביותר יזכה, מה שכמובן מעודד את המחירים לעלות. אז איך מורידים ככה את המחירים? גם המגרשים מאוד יקרים היום. התשובה לכך היא מצד אחד מאוד פשוטה, מצד אחד מאוד מורכבת. הצרה הראשונה, שאין מספיק סחורה.
וכל עוד אין מספיק סחורה והביקוש עולה על ההיצע, המחירים לעולם ימשיכו לעלות. זה דבר ראשון. זה ככלל מעל הכל. עכשיו בוא נדבר, נרד לפרטים. נדלן זה לא שום תחום אחר. זה לא תקשורת ולא לא קומודיטי. זה תחום שהוא מתנהל כמו הספינה הכי גדולה בעולם. לוקח לזמן לנוע מימין לשמאל, וההשפעות בה הן מאוד איטיות. ולכן אם רוצים להוריד את מחירי הדירות, צריך לעשות תוכנית ארוכת טווח שלא תהיה מושפעת ממי שר האוצר או מי שר השיכון או מאג'נדה כזאת. עליך קצת לפעמים להיות שר שיכון? לפעמים מאוד בא לי, כן. לפעמים מאוד בא לי. אז מה היית עושה? אבל, מה הייתי עושה? מה הייתי עושה זה דווקא מאוד פשוט, כי יש לי משנה מאוד סדורה בעניין. ספר לנו. בראש ובראשונה הייתי עושה תוכנית ארוכת טווח. קצת קשה במדינת ישראל. בכל זאת, הייתי מנסה. זה דבר ראשון. אחר כך הייתי מנסה לתקן ולשנות את מוסדות התכנון, שמשך הזמן לתכנון יהיה קצר יותר. אני בטוח שמי שיצא לו להסתובב בסין, ראה איך בסין, אם יש בית שמפריע בדרך לכביש, או בדרך לאצטדיון, או בדרך לאיזה בניין שהם רוצים לבנות, שמים לו פתק על הדלת בבית, וכעבור שבוע באים ומפנים אותו. אני לא יודע אם אנחנו רוצים להיות סין, כי בסוף, אבל גם סין תדע לך, אנחנו היינו בשנגחאי ובג'ינג, הרבה פעמים כידוע לך, וגם בסין כבר, זה לא קורה, זה קרה פעם בעבר הקומוניסטי, אבל אני חייב להגיד לך משהו על סין ועל מהירות הבנייה, שאומרים, הם בונים נורא מהר. באנו לשכונה של 20,000 דירות, וואו, ורואים שבונים אותה תוך שנתיים וחצי, שלוש שנים, ולא מבינים איך 20,000 דירות בונים בשלוש וחצי שנים, שלוש שנים, ובאנו ולבדוק, ואז ראינו שבעצם את הבניין עצמו אין ממדים, אין מרתפי חנייה, אין כלום, לוקח לבנות שלוש שנים כמו אצלנו, אבל מספר העובדים הוא כמו נמלים, שפשוט אותו בניין בו זמנית מושלם בצורה מכפלות גדולות, ואז ה-20,000 בעצם נבנים מאוד מהר כ-20,000, אבל בניין בודד זה כמו אצלנו. כמוני, כמוך, גם אני הייתי בסין. אפשר להגיד שהם בונים יותר מהר מאיתנו, יש אבל מספר דברים שהם לא, שאנחנו פה לא לוקחים בחשבון. פעם אחת, אין אצלהם שעות שינה, שעות עבודה, שעות נוספות, ועובד מבחינתם, זה מוצר מדף שיש מלא ממנו, ואפשר להשיג כמה שרוצים, זה פעם אחת. פעם שנייה, הוראות הבטיחות שאצלנו, אני לשמחתי, זה תחום שמאוד השתפר ב3-4 שנים האחרונות, אצלהם הוא פחות בא לידי ביטוי, ואני יכול לך שביקרתי במספר אתרי בנייה, המצב שלהם פחות טוב משלנו. עם זאת, עדיין אפשר לעשות דברים במדינת ישראל, והדבר הראשון, אני חוזר לשאלה הקודמת שלך, התחום הזה של תכנון, שלוקח לפעמים 10 ו-15 שנה להפוך קרקע זמינה למגורים, אני חושב שזה משהו שהוא בוחרנו. בסך הכל הכללי, אם לוקחים את ועדות התכנון ובנייה, נותנים להם קצת יותר עצמאות, קצת יותר כלים, ורצים איתם קדימה, אתה רואה שהוותמ"ל, לדוגמה, הצליח לייצר המון יחידות דיור. זה דבר ראשון. דבר שני, קושר את הרשויות המקומיות, שיהיה להם עניין ואינסנטיב לקדם תכנון ובנייה, כי נכון להיום, לא בטוח שהרשויות המקומיות רוצות את זה, כי בסך כל הכללים מפסידות כסף מיחידות למגורים, ואז אתה רואה שהן לא כל כך ממהרות לקדם. פעם שנייה, כל תחום הפיתוח שבעבר היה נעשה על ידי קבלנים, והיום נעשה על ידי הרשויות המקומיות, אני חושב שזאת הייתה טעות, וצריך להחזיר את זה לקבלנים, כי הקבלנים בסופו של דבר יודעים לעשות את זה הכי לא מהר. קרקע לא מתוכננת? כן, קרקע לא מתוכננת, או לחלופין, גם קרקע מתוכננת, לתת במכרז אפשרות שיצא עכשיו, יש תב"ע מאושרת, הקבלן שזוכה, הוא אחראי על... כן, בעצם מה שעשו בחריש עם שכונת צוותא, שבעצם נכון, זה סיפור נכון, הצלחה, נכון, אבל נכון, לא שחזרו נכון. את הסיפור הצלחה, כי קשה אצלנו לשחזר סיפור הצלחה. עשו את זה גם בבר יעקב עם חברה נוספת, ואני חושב שזה גם כלי נוסף שיכול להיות בארגז הכלים של המדינה, כדי בסוף, בסוף, בסוף להגיע למספר אמיתי של מספר יחידות דיור לאורך זמן, כי היום אתה מסתכל
על המדף, ואתה רואה שלרוב החברות אין הרבה סחורה, ואלה שיש להם הסחורה מרביתה לא זמינה, ובסופו של דבר שאתה פותח את משרדי המחירות ואתה רואה שהביקוש עולה על ההיצע, אז באופן טבעי קבלנים יעלו את המחיר, מה גם שגם המדינה וגם בעלי הקרקעות הפרטיים בשלוש שנים האחרונות העלו את מחירי המחירה בצורה דרמטית. בעלי הקרקעות עשו את זה ראשונים, כי המדינה מכרה רק משתכן, והיום שהמדינה הודיעה שלא תמכור עוד משתכן, יותר נכון למעשה כבר משהו כמו כמעט שנה המדינה לא הוציאה מכרזים. כל המכרזים שאתה רואה הם בתחייה שנייה, שלישית, רביעית, או אפילו לא רוצה להגיד 15, אבל יש גם מכרז אחד שנדחה 15 פעמים ובסוף הוא בוטל. איפה? בבר יעקב. יש סחורה, ויש סחורה במרכז הארץ, כי יש את צריפין שצריך לפנות, וצריך לפנות את הקירייה בתל אביב, וצריך לגמור את הפינוי של השלישות ברמת גן, ויש את בסיס תל השומר. יש קרקעות במרכז הארץ, צריך פשוט מישהו, בולדוזר, שימונה על העניין הזה, ויקדם את זה, ויוציא החוצה הרבה סחורה, שתצא לכל המרבה במחיר, כי אין סיבה, אתה צודק, שדייר יזכה במחיר למשתכן ויקבל מתנה בגליל ים של מיליון שקל, ושאותו, אותה משפחה גרה במקרה באפולה, ושם ההטבה היא רק 80 אלף שקל. זה לא הוגן. לא הוגן לגמרי, ותגיד, בסוף, אתה חושב שהקבלנים ואתם ביניהם רוצים שהמחירים באמת יעלו, או שמדובר בתזה לא נכונה? הקבלן בסוף מרוויח באחוזים. הרי יש רווח קבלני מקובל בארץ ובעולם שהוא פחות או יותר די דומה. אפילו בעולם הרווח הקבלני הוא בדרך כלל 25%, בארץ הרווח הוא כ-15% עד 20%, ואם המחירים יפסיקו לעלות זה טוב לכולם, כי התנודתיות במחירים מייצרת אי ודאות, ואז אתה רואה לפעמים, אתה יכול להסתכל, אתה אומר המחירות ברבעון הזה היו ככה וככה, לעומת הרבעון הקודם אשתקד היה ככה וככה, זה לא באמת, כי בסוף פרויקט הוא לא רבעוני, הוא לא חודשי. פרויקט הוא פרויקט, הוא מתחיל בנקודת זמן, הוא נגמר 24 חודשים או 30 חודשים לאחר מכן, וכל קבלן תכנן את המחירות בהתאם להתחייבויות הכלכליות שלו, כי בסופו של דבר כמעט 100% מהפרויקטים מלווים בליווי בנקאי, ליווי סגור, אי אפשר להוציא את הכסף, ולכן לא ממהרים למכור את כל הסחורה ב-day one. אז תאמר, בסוף אנחנו צריכים להיות אופטימיים, מחירי הדירות ירדו, יעלו. משרד השיכון בא ואמר, מחירים בטווח קצר יעלו, אבל מי ישלם? הרי בסוף לאנשים אין כסף. אני אענה לך בצורה כזאת. כולנו נכנסו לקורונה עם חששות. לא ידענו מה זה, מחלה חדשה, באה לנו מאסיה, לשמחתנו הסארס דילג עלינו, אבל הוא השפיע בזמנו על אסיה. ולא ידענו מה יקרה. כן פותחים את משרדי המחירות, לא פותחים את משרדי המחירות. בהתחלה היה סגור, אחרי זה פתחנו. והיום אתה רואה שמספר המבקרים במשרדי המחירות עלה, ואנשים כן קונים, ואנשים גם קונים הרבה דירות מיוחדות. דירות גן ופנטאוזים. ואתה יודע, אני מסתובב בשטח ואני משוחח עם אנשים. ובסופו של דבר שיושבת משפחה של 6 נפשות או 7 נפשות בדירת 4 חדרים של 100 מטר בלי מרפסת ברמת גן, המשפחות האלה, אתה רואה אותם שאפילו באות לרכוש דירה מחוץ לרמת גן, בערים אחרות, יוצאות לראש העין, יוצאות לרמלה, יוצאות ללוד, כדי לקבל דירה יותר גדולה ודירה עם מרפסת או דירה עם גינה או דירת גג, וכל זה במטרה וההבנה שהיום שם המשחק הוא בסוף היום חוזרים הביתה ורגע, יש פה בידוד, אז מה אני עושה? איפה אני יושב? ואז אתה באמת רואה שאנשים מוכנים להתפשר על הלוקיישן בשביל לשבת במקום שנותן להם פתרונות איכותיים יותר לשעות הרבות שאנשים נמצאים בבית. אז אני אתפוס אותך במילה, איפה הציונות? למה לא בפריפריה? רוצים הרי איכות, מרפסות, חצרות, אז תבנו גם אתם בפריפריה. ציונות זה דבר מצוין. וכאחד שהיה כמעט עשור בשירות צבאי בקבע, ציונות זה לא מילה גסה בעיניי, ואני מאוד אוהב אותה, ואני מאוד אוהב את הארץ, ואני לא חושב אפילו לרגע אחד להחליף אותה בארץ אחרת. עם זאת, בסוף זה הפרנסה שלנו, ואנחנו מחויבים כחברה ציבורית לבעלי המניות שלנו למצוא מוצר שהסיכון בו יהיה הכי נמוך והרווחיות היא הכי גבוהה, הקונה הסביר שנוסע עכשיו מדימונה
והוא צריך למצוא מקום עבודה בתל אביב, יהיה לו מאוד קשה לעשות את זה. עדיין הדרכי גישה וההתנהדות של האנשים הם לא ברמה של העולם. יכול להיות שנגיע לשם, אני יכול חייב לציין שאם היום אני מסתכל עכשיו לחודשים האחרונים, ראינו עבודות מאוד מסיביות בכל רחבי הארץ, ניצלו את הקורונה כדי לנסות לקצר תהליכים, וזה, אני אומר את זה לחיוב, אתה רואה שאפשר כשרוצים, וברגע שיהיה, האדם הסביר יוכל להגיע מאשקלון לתל אביב בחצי שעה או ב-40 דקות בצורה נוחה, רציפה ואיכותית, אני מבטיח שאנחנו גם נבוא לבנות באשקלון ודרומה מכך. כי אנחנו נבנה במקום שאני מאמין שאני יכול למכור בו באופן רציף ואיכותי. אחד הדברים כמובן שאתם שולטים זה שכירות לטווח ארוך. ספר קצת על זה, למה זה לא עובד בארץ? אבל פתאום אני רואה שכל פעם שיש מכרז, אז עומדים בתור וכן רוכשים. משהו התבלבל לנו, היינו צריכים להתחיל 10 שנים קודם. היינו צריכים להתחיל 70 שנה קודם, אתה מתכוון. גם. דיור להשכרה זה מוצר שהוא קיים בעולם כמעט בכל מקום, גם באמריקה, גם באסיה, גם באירופה, בכל מדינה עם הכמויות שלה, ו... אצלנו זה דילג שני דורות מהסיבה הפשוטה שבגלל שבאנו מהגולה, היה לנו את הצורך הזה הראשוני להגיע שדירה תהיה בבעלותנו. ואני זוכר שסבא שלי, דבר הראשון שאמר לי ברגע שנכנסתי לקבע, אמר לי, תקנה דירה. הכי חשוב מהכל תקנה דירה. לא תתחתן, לא תלמד, לא תעשה תואר ראשון. קודם כל תקנה דירה. זה הכי חשוב. הצורך הזה של ניצולי השואה, ושל כל הסביבה שהושפעה מכך, זה שיהיה נכס, שיהיה לך בית משלך. וזה משהו שחלחל, ועם זאת, היום, כשבא זוג צעיר, ואין לו עון עצמי גבוה, ואין לו הורים שיתנו לו השלמה לעון עצמי, והוא מצליח לחסוך 100-150 אלף שקל, והוא הולך לקנות דירה, כפי הנראה זה טעות כלכלית. כי אותו זוג צעיר צריך לגור בסחירות, ואם היה לו מקום שהוא יכול לגור בסחירות ארוכת טווח, לא סחירות כזאת שכל שנה הוא צריך לעבור דירה, כי בעל הדירה מעלה לו את המחיר ב5-10-20%, אלא מקום שהוא יכול לעשות חוזה סחירות ל5 שנים, חוזה סגור, מובטח, בצורה מסודרת, מול חברה מסודרת, הוא יכול לגור שם בשקט ובשלווה, הדבר הזה מאפשר לו ביטחון, ואז הוא לא חייב למהר לרכוש דירה, אלא הוא ממשיך לחסוך כסף תוך כדי שהוא גר בסחירות, ומגיע לעון עצמי הגיוני לרכוש דירה במשכנתה סבירה, ולא במשכנתה שחונקת אותו עד שהוא יוצא לפנסיה. בעצם נותן פה בשורה ואומר שזוגות צעירים לא חייבים לקנות היום דירה, אם היה מספיק דירות בצורה הזאת. אמת, רק חשוב לציין שכרגע אין מספיק דירות כאלה, ודירה להשכיר, בשביל למלות את הצורך הזה, צריכה לייצר 20-30 אלף יחידות דיור כאלה, מה שאנחנו רחוקים שנות אור מהעניין. מה החלום? איפה אתה רואה באמת את המדינה הולכת? הרי בסוף הצפיפות תגבר, ואומרים המחירים לא יכולים לעלות, הם כבר גבוהים מדי, אבל יש את הונג קונג ויש את מנהטן, וגם אנחנו מדינה קטנה, אז אנחנו כן יכולים להיות סוג של מדינה שהמחירים יקפצו לשמיים. אני מניח, כמו בכל מקום, יש... תהיה עליית מחירים טבעית. אני תקווה שהמדינה תהיה מספיק חכמה כדי לייצר תמעיל כזה שיהיה אפשר לקנות דירה יותר בזול בפריפריה, ויותר בזול בפריפריה היותר חוקה, ועם זאת, במרכזי הערים, הצפיפות תגבר, וכל עוד התחבורה הציבורית והנגישות תהיה איכותית, אני מניח שיהיה אפשר לשמר איכות חיים גם בפריפריה. עם זאת, אתה בהחלט צודק, אפשר לצופף פה עדיין, אנחנו עדיין פחות משליש, גם בתל אביב שהיא יחסית מאוד צפופה, עדיין אנחנו פחות משליש ממנהטן לדוגמה. זאת אומרת, יש עוד מקום לצופף גם במרכזי הערים, וההתחדשות העירונית שהיא תחום ונדבך מאוד מהותיים בעתיד של מדינת ישראל, כי אם הרשויות לא יפעלו בסוף בניינים פה, או חס וחלילה יקרסו, או שהערים האלה תהיה להם בעיה, כי בסופו של דבר ההתחדשות עירונית זה מנוע צמיחה לרשות העירונית מכל הבחינות,
רק מה, תמה 2, תמה 1 ותמה 2, אני חושב שזה פתרון רע מאוד, אמרתי את זה כבר מכל במה אפשרית, אני חושב שצריך לבטל את זה לאלתר, וההתחדשות עירונית צריכה להיות ברמת הרובע או ברמת השכונה, לא ברמה הפרטנית, כדי שיהיה מענה גם מבחינת נגישות, גם מבחינת תנועה, גם מבחינת חינוך, גם מבחינת ירוק, מכל הבחינות. אנחנו לא נמצאים במדינה נורמלית. הנה סיפור בחיפה של דירות מחיר למשתכן, גם הפינוי בינות הדבר, שבעצם מציעות דיור בר השגה, שדורשים בעצם לזוגות צעירים להתחיל עם 6 חדרים. מה זה? אני מניח שאתה מתכוון לפרויקט שלנו בחיפה, פרויקט מחיר למשתכן שזכינו בו בסוף שנה שעברה. לצערי זה היה אחד הפרויקטים האחרונים של כל העוסקים במלאכה, מהשר כחלון ועד מנהלת הדיור. ולכן איפשהו נפלנו בין הכיסאות, כי היינו בטוחים שאנחנו כבר ניצא לדרך עם הפרויקט הזה. לצערי, בגלל כל מערכות הבחירות שהיו וסגירת מנהלת המגורים וכחלון שפרש, הכל ביחד יצר סיטואציה שהפרויקט כרגע תקוע, כי 80% מהדירות הן דירות של 150, למעלה מ-150 מטר, דבר שלא תואם את הערכים ואת הצורך של מחיר למשתכן. אבל אני מקווה שבסופו של דבר כולם יתעשתו ואנחנו נגיע לפתרון מיטבי ונצליח לייצר מוצר שיתאים לדיירים שאמורים להיות במחיר למשתכן. תשמע, אני חושב שמסתכלים בסוף, הקורונה הזאת שיבשה את כל המערכות. אז יש אופטימיות בסוף? יש אור בקצה המנהרה? אני יכול להגיד לך שבענף שלנו מישהו לא אופטימי, לא יכול להיות, לא עובד, ובטח לא בעלים או מנכ״ל של חברת בנייה. המוצר הראשון לפני הכל, הכלי הבסיסי הראשון, זה אופטימיות. הענף שלנו צורך הון עצמי, מעשה זה הקטר של המשק, הוא צרכן הון עצמי ענק, רק אתמול השלמנו גיוס בבורסה מאוד גדול, בהצלחה אגב, ואנחנו אופטימיים, אנחנו חושבים שהענף שלנו יסגשג. דירות, תמיד יהיה בהם צורך, אנשים צריכים שיהיה להם מקום לגור, אנשים מתחתנים, אנשים מתגרשים, ילדים נולדים. הצורך הזה יהיה קיים, היה קיים מאז הספר שקראתי שבע דוב המערות, גם שם יש מחלוקת על מי הבעלים של המערה, לא השתנה הרבה, אבל במקום מערה זה גורד שחקים. והיא מעלית וכיוצא בזה. אבל בסוף כולם צריכים איכן שהוא לגור, ואני מאמין שכל עוד אנחנו נדע לייצר מוצר איכותי וטוב, במחיר שהקהל יכול לעמוד בו, לא יודע להגיד אם יהיה לזה גבול, יכול להיות שהמחירים יעלו לנצח, אבל כל עוד הקהל יוכל לעמוד בו, ימשיכו לקנות דירות. טוב, אם אני מה האופטימית הזאת, איפה אתה רואה את עצמך עוד 10 שנים? כנראה באותו מקום, לא, כמו אבל שאמרתי. מה תבנו, מה אתם רוצים להיות, איפה תהיו? אנחנו רוצים קודם כל לחזק את החטיבה של ההתחדשות העירונית, ואנחנו חושבים שזה אחד המקורות העיקריים למגרשים לבנייה, וזה תחום שאנחנו מאוד משקיעים בו. פעם שנייה, אנחנו ממשיכים בתחום הדירה להשכיר, אנחנו מאמינים שזו חטיבה נוספת שיכולה עוד לגדול בצורה משמעותית, ואנחנו נשתתף במכרזים וננסה לייצר דירות להשכרה בהיקפים משמעותיים, גם בארץ וגם בעולם, אגב. וכמובן להמשיך בכל העיסוקים הרגילים שלנו, כמו דירות למכירה ומשרדים ומסחר. היה לי לעונג. תודה רבה. תודה רבה לך, אם קראדי, מנכ"ל חברת פשקובסקי.